אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אני שמח לראות פה את הילה הובילברנר, שליוותה אותנו במועדון היזמות עוד מהימים הראשונים להקמתו. קצת נחרדתי הערב, אני חייב לומר, כי לא הייתי בטוח אם היא מתעכבת בגלל פקקים או... אבל הסתבר שגם פקקים וגם קצת לא הרגישה טוב, אבל אני בהחלט מודה לך שעשית את זה. הילה מומחית לניהול, יזמות ועסקים, היא מייסדת ומנכ"לית של חברת הייטק, קי פוינט מדיה, היא מנטורית בחממות של הייטק, משקיעה בחברות הזנק, מייסדת את ארגון היזמיות, מייסדת קמפוס פור מאמס TLV, מייסדת ומנכ"לית של ווייט סמוק. אגב, ווייט סמוק נדמה לי היה הדבר הראשון שהכרנו כשהגעת למועדון היזמות שלנו, וככה שמחנו לשמוע על זה. ובהכשרה ההשכלתית שלה היא גם משפטנית, עורכת דין. היא מעוניינת להגדיל את מספר אנשים בהייטק וביזמות. אנחנו לפני ממש חודש קיימנו פה את יום האישה הבינלאומי, ובאמת תרמנו גם לנושא הזה. ואת כמובן רוצה לראות חלק גדול יותר של נשים מעורבות בעולם העסקים ובעולם היזמות. אז אני בהחלט שמח לראות אותך פה, הילה, ואני מזמין אותך לדבר איתנו על ה-Urban Legends. קודם כל, ממש כיף להיות כאן. באמת אני מלווה את התוכנית הזאת תקופה מאוד ארוכה, ויודעת כמה זה חשוב. אני באתי לכאן היום כדי לספר את הסיפור שלי, כי אני מוצאת שבסיפור שלי, שיש בו עליות וירידות, אני חושבת שאפשר ללמוד הרבה מהסיפור הזה. באמת, כשבאתי לכאן פעם ראשונה, בדיוק הקמתי את החברה שנקראת ווייט סמוק, חברה שהיא היום ציבורית. ובמקור שלי באמת אני משפטנית, למדתי עריכת דין, בבית שלי יכולת להיות עורך דין או רופא, אז זה היה פשוט בית פלורליסטי כזה. בחרתי את היותר קצר ויצאתי לדרך. למדתי תואר ראשון, תואר שני, התמחיתי, נסעתי לניו יורק, עשיתי את הבר וראיתי שמשהו בכל זאת מאוד מאוד מדגדג לי, משהו שהוא כנראה מדגדג גם לכם אם אתם כאן. כן? כולם מתעוררים פה? כן? מעולה. כולם יזמים פה כמעט? לא? מי יזם? מי רוצה להיות יזם? מעולה. מעולה. אז משהו דגדג לי ככה בבטן, ואמרתי לעצמי, עולם המשפטים הוא קצת אפרורי ומשעמם, ולא משנה כמה הצלחתי לצבוע אותו בכל מיני צבעים, ולמדתי ממשפט פלילי, והתמחיתי אצל השופט רוזן, וניסיתי לעשות את כל הדברים הכי מעניינים שאפשר לעשות בתוך עולם המשפטים, ועדיין זה שעמם אותי בטירוף. והסתכלתי סביבי, וראיתי שיש המון חברות סטארט-אפ אאוט דר, ובדיוק אז מכרו את ICQ, זה היה אקזיט אחד הראשונים, ומי שהיה אז חבר שלי שהפך להיות בעלי, שהפך להיות שותפי בכל שלושת החברות הקודמות שלי, בדיוק עבד ב-ICQ, וזה היה נראה לי פשוט קסם. אמרתי לעצמי, איך קורה דבר כזה שכמה חבר'ה צעירים נכנסים לחדר ומתחילים משהו, הדבר הזה קורה ומתפשט כאש בשדה קוצים, אני חייבת להיות שם. רק הבעיה היא, וזה מה שמביא אותי לאחד הלקחים הראשונים, מאוד חיפשתי רעיון. מאוד חיפשתי רעיון. ויש לי הרבה מה להגיד על העניין הזה של רעיון, כי אני פוגשת וגם משקיעה בהמון סטארט-אפים עכשיו, ואני שומעת המון אנשים שבאים ואומרים, חיפשתי רעיון, אבל אין לי בעצם רעיון, או שראיתי, יש לי רעיון, אבל ראיתי מישהו עושה משהו דומה, וזה קצת הוריד לי, ואני לא יודע, וכל מיני דברים כאלה, ואולי חברה אחרת יכולה להעתיק אותי, וכל מיני דברים כאלה, והלסן מספר אחד שלי, עוד מעט גם תהיה לי מצגת, כי הוא הבטיח שהוא ישים את המצגת, אבל הלסן מספר אחד שלי, שרעיון הוא לא ממש משנה. ואנשים נדהמים שאני אומרת להם את הדבר הזה, כי אני חיפשתי המון זמן רעיון, ורעיון גם לא מוכר את עצמו, וזה לא כל כך משנה, כי הוא משתנה מיליון פעם בדרך, ודווקא אם יש רעיונות דומים, זה סימן שכנראה יש שם משהו, והכי הכי נורא זה לצאת לדרך עם רעיון שבו אין לך שום מתחרים, זה היה אני. הלכתי לקרנות, חשבתי שאני הכי חכמה בעולם, הראיתי להם כזה סלייד כזה של מתחרים, שבו במקסימום המתחרים שלי היו גוגל או מייקרוסופט, כל מיני דברים נוראים אחרים שאני חושבת היום שזה דבר נורא לעשות.
ולווייצמוק גייסתי בסופו של דבר למעלה מ-30 מיליון דולר מכל מיני סוגי משקיעים, נחמדים יותר, נחמדים פחות, קרנות, משקיעים פרטיים, כל מיני סוגי השקעות, וגם נזרקתי מכל דלת אפשרית וכל גרם מדרגות, תודה, וכל גרם מדרגות אפשרי, תשים לי את זה, בהתנה, תודה. ובאמת, עשיתי שם כמעט כל טעות בספר הסטארט-אפ, באחריות, וכשעזבתי שם אחרי 10 שנים כמעט שהחברה הפכה להיות ציבורית, והקמתי את החברה השנייה שלי, אז חשבתי שעכשיו אני אולי לא אעשה טעויות, ואז עשיתי את כל הסריה של החלק השני של הספר של הטעויות, גם שם עשיתי את כל הטעויות האפשריות, ובאמת למזלי את החברה השנייה שלי גם מכרתי, ואני עכשיו בסיבוב השלישי שלי, איפה שהוא הציג אותי ככה, שכח את השם השלישי של החברה שלי, גלינג, שזו החברה השלישית שלי. מהלך הדרך, אחד הדברים ששמתי לב אליו בעיקר, זה שאין נשים יזמיות כמעט, והקמתי ארגון שנקרא יזמיות, שבו חברות היום 1,500 נשים יזמיות. וזה מדהים, משום שיש בתעשייה הזאת פחות מ-3% מנכ"ליות נשים. תכף נדבר גם על הסיבות, ולמה אני חושבת שזה קורה, וכל מיני דברים כאלה. אבל הארגון הזה הוא ארגון מאוד חזק, הוא ארגון על בעצם של מנכ"ליות בשלבים שונים של היזמות שלהם. ולפני כ2 שנים פנינו לגוגל מארגון יזמיות עם הרעיון של בוא נעשה פרויקט שנשים בחופשת לידה ילמדו איך להקים סטארט-אפים. וגוגל באמת אימצו את הרעיון הזה מאוד, הם ממש חיבקו אותו ונתנו לו בית, ופתחנו את קמפוס תל אביב לאימהות, שם עברו כבר 6 מחזורים של נשים בחופשת לידה. היו לנו גם כמה גברים, הם היו גברים בחופשת לידה, הם היו גברי המחמד שלנו, קראנו להם. אבל בגדול הגיעו לשם המון נשים עם עגלות, ועברו המון רעיונות, והגיעו לפיץ' נייט, וגייסו כסף על הרעיונות האלה. ואז מגוגל ישראל שאלו אותי אם אני מוכנה לבוא ולספר את הסיפור של קמפוס פור מאמס בפני מנהלים בגוגל העולמי. אמרתי לבן זוגי שאני אחזור ממש באותו יום, כי זה היה ביוון וכמה כבר זה, ואז טסתי לשם והתקשרתי אליו ואמרתי לו שאני לא חוזרת עד יום שני, שלא יבנה עליי לסוף שבוע, כי פשוט בגוגל הם עשו איזה אירוע מדהים שהביאו את כל המנהלים של גוגל. ואני סיפרתי למנהלים של גוגל על הפרויקט הזה, ולהפתעתי, גוגל העולמית חיבקה את הפרויקט הזה ופתחו 17 מרכזים כאלה בעולם. אז יש היום קמפוס תל אביב לאימהות במתכונת הישראלית, באתיופיה, ברוסיה ובמקומות אחרים בעולם. נמצאים פה הרבה זמן, החבר'ה? כי אתם נראים קצת עייפים, כן? כי אני בדרך, כן? כמה זמן נמצאים פה? לא, סבבה, חייבים, כולם נראים לי קצת עייפים, כולם כזה להתמתח, סבבה? טוב. אז קמפוס תל אביב לאימהות הפך להיות פרויקט עולמי, והמנכ״ל של גוגל העולמי שהיה פה בארץ, הזכיר את זה כאחד הפרויקטים הכי יפים שיצאו מגוגל ישראל. אז אני בערך עפתי על אוויר במשך כמה שבועות. טוב. אז באתי לספר לכם קצת על הטיפים שלי ביזמות. אני רואה שרק חלק מכם רוצים להיות יזמים. אז אלה שרוצים להיות יזמים, זו הרצאה יותר מכוונת אליהם. כי להיות יזם, וואי, זה לא piece of cake בכלל. רוב הזמן אתה שומע למה אתה לא צריך להיות יזם. זה מתחיל במעגל הקרוב אליך, ואחרי זה אצל השכנים, הגננת, כל מי שיכול להגיד לך, גם החברים הקרובים. הבוס לשעבר שלך בעבודה, חברים שלך שכבר התקדמו באיזה מקום אחר, והנה אתה הרבה זמן עושה משהו שלפעמים ובדרך כלל לוקח לו יותר זמן. אז קודם כל אני אגיד כזה דבר. בממוצע, בסטטיסטיקות הישראליות, סטארט-אפ ישראלי קיים כ1.5 שנים לפני שהוא מגייס כסף. זה המון. בסדר? אז כל הסיפורים האלה, איך הקמתי ואז פתאום הלכתי, כן? ולמה בעצם אני באה לעשות הרצאות כאלה בפני כל מיני חוגים ליזמות, כי אני זוכרת בתחילת הדרך שכמעט ולא היו פרויקטים כאלה ליזמות, לא היה איפה לשמוע את היזמים, וכל מה שאתה שמעת, זה היו יזמים שהיו עולים על הבמה והיו אומרים, כן, אחרי שקראו עליהם בעיתון, איך הם גייסו וזה, או איך קנו אותם, ואז פתאום מייקרוסופט התקשרו אליי,
ואני טסתי אליהם, ואז הם הציעו את ההצעה הזאת ומחרנו. עכשיו, זה ממש לא עובד ככה. כשנה וחצי אתה מסתובב, נזרק מכל גרם מדרגות אפשרי. אחר כך אתה יוצא לדרך, רוב הסיכויים שגם פגשת את המשקיעים הלא נכונים, וגם כשאתה מגייס כסף, אתה מגייס מעט מדי כסף, ולמשקיעים שלך כנראה יש המון טרוניות אליך, כי אתה והם לא לגמרי רואים עין בעין. אחר כך אתם נכנסים לעולם הזה של המודל העסקי, כן? ויש סאגה שלמה סביב המודל העסקי, כי אף פעם המודל העסקי הוא לא באמת המודל העסקי שצריכים שבאמת יהיה. אז הדרך הזאת היא דרך סופר קשה, דרך חתחתים, אמיתית. ועכשיו, בגלל שאני רואה שאתם טיפה לרדומים פה, באמת, אז אני חושבת שכדאי שמישהו ישאל אותי שאלה ואני אענה ספציפית לשאלה הזאת שאתם רוצים לדעת. קדימה, אני ממש אעלה אם לא יהיו שאלות טובות. את אמרת קודם שלא חשוב הרעיון. כן. למה התכוונת? התכוונתי שיש סטארט-אפים הכי מטומטמים בעולם שמצליחים, ויש סטארט-אפים עם רעיונות מעולים שלא יוצא מהם שום דבר. ושבסוף, אני לא רוצה להגיד דוגמאות של אנשים, כי זה באמת, אבל אני באמת רואה, אני באמת רואה. אני באמת רואה, באמת. ואני חושבת שמה שעושה סטארט-אפים טובים זה האנשים, זה הפשן, זה התשוקה, זה האהבה, ובסוף כל רעיון גרוע, ואני אגיד את זה אני מצולמת, אז אולי אני לא אגיד את זה. אבל אני חושבת שכל רעיון גרוע, if you get my drift, יכול להפוך להיות חברה. אוקיי? כן. איך לחפש את הדלתות האלה? איך מה? איך לחפש דלתות שאליהן צריך לדפוק. אה, זה ממש. יש לי רעיון, אני מתחיל לממש אותו, מעלה. טוב, אז אני גם לא גדלתי בארץ, גדלתי בדרום אפריקה, וכל הזמן כולם סיפרו לי איך לחברים שלהם יש קשרים, להורים שלהם יש קשרים, וכל מיני דברים כאלה. ואני באמת לא היו לי שום קשרים. לא היו תוכניות יזמות, לא היה שום דבר, לא היו כמעט חממות. היום יש קצת יותר דלתות, מקומות שאתה בא ופותחים לך דלתות. אולי זה רק נדמה לי, אבל כי אני רואה את זה מבחוץ, אבל אז באמת לא היו. ופשוט הייתי הולכת לכנסים, ופשוט הייתי נופלת על אנשים. כנסים שהיו מתאימים לז'אנר שלי, נגיד כנסים של אינטרנט, כנסים של סטארט-אפים, כל מיני גיק טיימים למיניהם, כל מיני מקומות כאלה שבהם משקיעים. בואו אני אגלה לכם סוד קטן. משקיע רוצה להשקיע בכם יותר ממה שאתם רוצים שהוא ישקיע, שאתם רוצים את זה. עכשיו, זה משהו שלא הבנתי אותו, לקח לי בערך 15 שנה להבין את הדבר הזה. כי אם אתה הולך בהרצליה, שם איפה שכל המגדלי השן שכל הקרנות יושבות שם, כן? אתה יושב שם בארומה, איזה שעה, אתה רואה פשוט שיירות של יזמים שפופים, כן, עולים לרגל לכל מיני קרנות. ולמה הם עולים לרגל בצורה כזאת? כי הם מכינים את עצמם בתקופה כל כך ארוכה למצגת הזאת, ולוקח כל כך הרבה זמן לפתוח את הדלת ולהגיע לפגישה. ואז הם מגיעים לשם והם עולים לשם ממקום, זאת אומרת, אני הייתי שם, אני לא מדברת מתוך זה, אני באמת הייתי שם. והמקום הזה של וואי, הלוואי והוא ישקיע בי, הלוואי והוא ישקיע בי, הם באים נורא ממקום כזה. ואני רוצה להסביר משהו. אתם באים למשקיע, אתם נותנים משהו למשקיע שלמשקיע הזה הן. למשקיע יש כסף, יש הרבה קרנות עם כסף, והרבה אנג'לים עם כסף. אבל אתם מביאים את עצמכם, ואם אתה יזם טוב או את יזמת טובה, ואת מביאה את האנרגיה, את הרעיון, לפעמים את הצוות, את כל הדברים האלה, אז יש פה מסע ומתן קצת אחר מאשר השפיפות הזאת שאתה עולה אליו. אתה חייב, או את חייבת, לבוא בעמדה קצת יותר, אני יודעת שזה קל להגיד, כן? אבל כשאני עליתי, תשמעו, אני פעם אחת הייתי באיזה מקום, אחת המצגות הראשונות שלי, והכנתי את המצגת וזה, ודיברתי והצגתי את זה לפני כל מיני אנשים, והראיתי להם וזה. ואז עליתי וישבה שם דווקא אישה, שאני לא אשכח אותה לעולם, והיא הסתכלה עליי, ואחרי איזה 10 דקות שדיברתי והחלפתי סליידים ככה וזה, היא אמרה, איך את אומרת, קוראים לך הילה? אמרתי, כן. היא אמרה, לכי תשים משהו אחר עם החיים שלך. פשוט הדבר הזה לא יעבוד, וגם אם הוא יעבוד, את לא תגייסי עליו כסף, אף אחד לא יקנה אותו. כאילו באמת, את נראית בחורה אינטליגנטית, לכי תעשי משהו. עכשיו, למה אני אספר את הדבר הזה? כי אני יצאתי משם ארוסה, הייתי סשימי, הייתי פשוט
באתי קצוצה, יצאתי משם, כן? לקח לי 3 ימים להתאושש מהדבר הזה, כי אמרתי, אישה כל כך חכמה, ויש לה כל כך הרבה תובנות, ואקזיטים לשמה, וכל מיני דברים, והיא פשוט, היא קטלה אותי לא ברמה של ביקורת בונה, ברמה של תלכי, לכי תעשי משהו אחר, חברה, את לא במקום הנכון, כן? עכשיו, לימים, למה אני מספרת את זה? כי אחרי שגייסתי כבר הרבה כסף, החברה כבר הייתה באיזה 20 מיליון מחשבים, והיה באמת כבר יותר קל לדבר עליה, ופרסומים וזה וזה. אז פגשתי אותה באיזה כנס, אני זוכרת את זה כי החזקתי כוס קפה ממש חם ביד, והיא באה אליי, נראה לי שעוד יש לי את אפילו את הצלקת הקטנה הזאת כאן, והיא אמרה לי, איך אני זוכרת אותך, וכמה אני זוכרת שידעתי שתצליחי. עכשיו, פשוט אף עליי הקפה, באמת, ליטרלי אף עליי הקפה, ככה, ואמרתי לה, פשוט, כן, הייתי צריכה אולי, אבל אמרתי לה, תקשיב, באמת לקח לי כזה, אספתי את עצמי, ואמרתי, תגידי, את לא זוכרת מה אמרת לי, כי זה ממש שבר אותי אז מה שאמרת לי, אני לקח לי המון זמן להתאושש מזה וזה. אז היא אמרה לי, כן, אני פחות או יותר זוכרת, לא יותר מדי, אני זוכרת מה אמרתי, ואני זוכרת אותך לטובה, זוכרת שהיית מאוד אמביציונית וחכמה, וידעתי שתצליחי. עכשיו, לא אני אספרת את זה, כי לימים היא הפכה להיות גם משקיעה בחברה שלי, בסדר? ודירקטור, כל מיני דברים. אך החברה הראשונה שלי פיתחה טכנולוגיה לשדרוג שפה בעולם של Natural Language Processing, כתיבה, Grammar Checker. החברה השנייה שלי בעולמות, הייתה בעולמות הדאונלוד, עכשיו אני יותר בעולם של Voice, More or Less. לא נורא, אנחנו כבר פה מסתדרים, נראה לי. זהו, למה אני מספר את הדבר הזה? לא רק כדי לספר לכם שלמשקיעים יש זיכרון קצר, כדי לספר לכם שהמקום הזה שאתה בא, וזו הסיבה שאמרתי שרעיון הוא לא חשוב. כי כשאתה בא לגייס כסף, אתה בא לגייס כסף ממקום נורא נורא שפוף, ואם יש משהו אחד שאני רוצה שתיקחו מההרצאה שלי, זה שבסך הכל הם רוצים אתכם בדיוק יותר אפילו ממה שאתם רוצים אותם, אם אתה יזם טוב. אם את יזם טובה. אז זה הסיבה שאמרתי שרעיון לא משנה. עוד שאלה חשובה כזאת, כן? הקושי שיש נגיד בעולם, שאתה בא לאדם מקצוען בתחומו, ואתה בא מצד אחד לספר את הרעיון, הוא יכול לממש אותו. עכשיו, לחתי עם ה-NDA מספיק שאתה מזיז. וואי, איך אני שמחה ששאלת אותי את זה. שאלה מעולה. שאלה מעולה. קודם כל תקשיבו, משקיעים אלרגיים למילה NDA. הם רואים כמוך, בדיוק ישבתי עם חבר שלי משקיע, הוא סיפר לי שהוא בשנה 650 חברות. אוקיי? 650 חברות רואה. עכשיו, אתה בא אליו עם איזה רעיון, ואתה אומר לו, בוא תחתום. עכשיו, הוא לא יודע מה זה, ואם מחר בבוקר, מה הוא צריך להיות חוסר? הוא אומר, אתה לא רוצה את הכסף שלי, אל תראה לי את זה, בסדר? אז הם אלרגים ל-NDA. אני אגיד לך יותר מזה, גם אני, היה לי לפני חודש שאני פוגשת כל הזמן יזמים, ואני רוצה לעזור להם, ואני פוגשת וזה, ואני באמת קצת עסוקה, וגם 3 ילדים, וגם זה, וחברות וזה, ובסוף אני קובעת עם איזה יזם באיזה בית קפה, ואני מהרת להגיע לשם, ואז הוא נכנס, הוא מוציא לי איזה NDA באורך הגלות, ואומר לי, קודם תחתמי, אז אני אספר לך באיזה תחום אני. עכשיו, זה מעצבן. אבל למה? יש בזה משהו שהוא יבוא אחר כך כנגד אותו אדם שחותם? הוא יכול אחר כך לתבוע על משהו? אני רוצה להסביר. אף אחד מהאנשים שמשקיעים בך לא הולך לעזוב את כל הדברים שהוא עושה בחיים, כן? ועכשיו בגלל שאנשים לא רוצים לחשוף, לפני שהם לא רוצים לחשוף את עצמם לכל מיני תביעות עתידיות שהם לא מכירים אותך, הם לא יודעים איזה אישיות יש לך, אולי אתה אדם מטרידן שכל היום תתחיל לתבוע אנשים, אז הם לא רוצים לחשוף את עצמם בכלל המצב הזה, אנחנו לא מכירים, אנחנו בדייט הראשון, פתאום אתה שולף להם NDA, כן? עכשיו, אם הם משקיעים גם סדרתיים, הם רואים כל הזמן חברות כמוך, הם לא רוצים שיהיה מצב שהם ישקיעו בחברה אחרת, כן? עכשיו תראו, יש דברים מקוממים, וזה לא שאין סיפורי זוועה על קרנות שעשו כל מיני דברים. אני אישית הלכתי לקרן, הייתי ממש מרוצה. יום אחד התקשרו אליי, המזכירה של החברה אמרה שהם רוצים אותי מאיזה קרן, לא רוצה להגיד עכשיו את שמה.
אני מצולמת. כן, ואני עליתי לרגל מה זה מאושרת מזה שהקרן רצתה אותי. זה היה מדהים, כן? ובאתי לקרן, שאלו אותי מיליוני שאלות, בסדר? מה זה ומה המודל העסקי ומה זה, והראיתי ופתחתי ואקסלים וכל המרקט ריסר שאי פעם עשיתי בחיים וזה וזה וזה. והם לא התקשרו אליי שוב. אמרתי, טוב, לא עברתי את הדבר הזה. ממילא זה היה מוזר קצת שהם הזמינו אותי אליהם בצורה כזאת וזה. ואז אחרי איזה 3 חודשים אני שומעת שהם השקיעו במתחרה שלי. אוקיי? זאת אומרת, אני פשוט הייתי חלק מה-due diligence על המתחרה. אבל נתתי להם באמת, כזה באתי עם כל הלב, כאילו הראיתי להם את כל הזה. עכשיו, זה לא שזה לא קורה, זה לא שהדברים האלה לא קורים. לימים, דרך אגב, סגרתי את הלופ הזה, דיברתי עם השותפים. היה סיסו ושמחו. אבל למה אני מספרת את זה? כי יש דברים, יש גנבות ויש דברים, ויש אנשים שכן עושים את זה. אבל בגדול, אני לא מאמינה ב-NDA. עכשיו מדברת על משקיעים. משקיעים. אני מדבר על בעלי מקצוע שבעצם אני רוצה בהם, אם זה להיעזר בהם, אם זה אומר אולי גם להיות משותף. זה משהו אחר. זה משהו ממש אחר. זה מישהו שעשוי באמת להיות מתחרה שלך, ואתה צריך לדעת אם אתה בוטח בו, אם אתה לא בוטח בו. אבל גם אתה זה הדבר, לא רק הרעיון. אני חושבת שהיזם או היזם, אנשים הם הנכס, אני באמת חושבת את זה. אוקיי, עוד שאלה טובה כזאת. אפרופו דיברת על אולי צוות, אבל דווקא שולחים לקרנות הון סיכון, לפעמים גם הרעיון עושים לו איזשהו שיפט, איזשהו פיבוט מסוים, כי הם מאמינים בצוות עצמו, והצוות זה מה שמעניין אותם, כי הם רואים שאם הצוות הזה יוכל להוביל גם תהליכים אחרים. נכון. אני ממש רואה את זה הרבה. אני ממש מאמינה שבסוף קרנות משקיעות באנשים. אומרים את זה חד משמעית, חלק מהקרנות ממש תסתכלו, יש כמה מניפסטים כאלה מעניינים של הקרן של א', אתם מכירים את הקרן הזו? קרן מצוין שמאוד התפרסמה לאחרונה, ומייקל אייזנברג כתב איזה בלוג ממש ארוך על למה הוא משקיע באנשים ואיך הוא משקיע באנשים. אני באמת חושבת שמשקיעים באנשים בסופו של דבר. גם ברעיון גרוע, יש אפשרות להגיד, אוקיי, אני אשקיע בך, אבל אני אמרתי את זה חד משמעית. אני גם חושבת שהוכחתי את זה חד משמעית. אני חושבת שכמו שאמרתי, מגייסים על צוות, מגייסים על חלום, יש רעיונות ממש גרועים שכן מצליחים. יש לך דוגמה של רעיונות גרועים? של גרועים? כן. אני רואה דברים שיש להם המון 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 מתחרים, בסדר? בסטארט-אפים, בארנה של הסטארט-אפים המקומיים, יש להם המון מתחרים. ובכל זאת הם מצליחים למצוא איזשהו משהו נישתי. אני רק אומרת שאחת הבעיות הגדולות, וגם אני אומרת את זה כל הזמן, זה לפתור איזושהי בעיה, ואני חושבת שאני גם עשיתי את זה הרבה, וסטארט-אפים עושים את זה, זה אחת הסיבות העיקריות בעיניי שסטארט-אפים נכשלים, זה שהם פותרים בעיה שלא קיימת. אני רואה את זה כל הזמן, זאת אומרת, זה פשוט פתרון שמחפש בעיה. ואתה יושב עם הסטארט-אפים והם משוכנעים שיש פה בעיה, אבל הם לא באמת מסתכלים, והם לא מבינים מה גודל השוק, ואז שאתה יושב איתם, הם פתאום מבינים שגודל השוק הוא לא... יש להם את הסאגה הזאת, גם לי היה את זה, אם רק כל סיני יקנה את זה בדולר אחד וזה וזה וזה, אם רק כל אמריקאי ישלם את זה, מה זה 19.90 בשביל האמריקאי כפול, 10 מיליון כפול, 20 מיליון כפול, אבל בסופו של דבר, המרקט הוא לא אינסופי, ולמשל קונסיומר, כן? זה משהו שמאוד מאוד קשה, וסייבר ובי-טו-בי, יש כל כך הרבה פתרונות אפשריים, אז כדי שאתה כיום לחדש משהו שהוא בגדר שינוי, המצאת הגלגל, אני חושבת שזה קשה. יש כאלה, גט טקסי, היום הוא פרסם. כן, עליי משהו... כל שלב אמרו את זה, לתמיד ממציאים את הגלגל מחדש. לא, אני לא חושבת שממציאים, אני לא חושבת שזה המצאת הגלגל, אני חושבת שזה אקסקיושן מעולה.
ואני חושבת שזה רעיון מגניב, אבל זה באמת רעיון מגניב. כאילו, לא? את ממליצה, נכת רעיון לתחום הרפואי. ללכת קודם כל להתייעץ עם רופאים, עם לעשות את כל הסבל, ואז רק מפה, אם יגידו כן או לא, מפה להתחיל. טוב, אז זה גם שאלה מעולה, שאלה שקשורה לביקורת. אני רוצה להגיד משהו. אם אתה מתחיל להתייעץ, כל בן אדם שני, במיוחד במדינת ישראל, יש לו את כל העצות שבעולם, קודם כל למה לא, כן? והוא מביא לך כל הדברים, אני פחות או יותר בצורה בוגרת, מי שלא אהב את הרעיון שלי, מי שלא אהב את השוק שלי, מי שלא אהב את החברה שלי, עד היום אני ככה, אני בצורה בוגרת, מוחקת אותו מהאוטלוק, הוא חושבת שהוא אידיוט. גם אם הוא VP במייקרוסופט. לא, סתם, אני חושב שאתה חייב להיות נאמן לאיזשהו, אתה צריך להקשיב לביקורת, כן? אבל אתה לא יכול ללכת בכל מקום בשכונה ולשאול מה אתם חושבים על הרעיון הזה, הוא אוהב את זה, הוא לא אוהב את זה, היא אוהבת את זה, הוא לא אוהב. רופאים למשל, כן? זה, אני פשוט באה משושלת ארוכה כזאת של רופאים, אני לא רוצה כאילו להעליב אף אחד וזה, אבל הם, באופן כללי, כל החברות מדיקל שאני רואה שמתייעצים עם רופאים, תמיד הרופאים אומרים להם שזה רעיון גרוע, כאילו. כי יש להם גם מקובעות כזאת הרבה פעמים בתחומים מסוימים, והם לא כל כך רואים קדימה. ואולי, יש איזו מקובעות כזאת, וזה קורה בכל מקום. אתה שואל מלא אנשים כל מיני דברים, אתה לא יודע, אתה צריך, במיוחד אם יש לך שותף או שותפה, אתם צריכים לדרבן אחד את השני ולהגיד, על זה אנחנו הולכים, וזהו. ואנחנו לא מקשיבים כל היום לכל מי שיש לו להגיד משהו זה. אתה שואל אותו, הוא אומר לך אין שוק, הוא אומר לך אין מודל עסקי, הוא אומר לך יש לך מתחרים יותר מדי גדולים, אתה לא תצא מזה. אם אתם מחליטים ללכת קדימה, שזה בעצם משהו אחד שאני רוצה שתיקחו מההרצאה הזאת. זה שיזמות אי אפשר לעשות חצי-חצי. באמת, אם מחליטים ללכת על זה, אז הולכים על כל הקופה. ותאמין, מי שזה מדגדג לו ורוצה לעשות את זה, אז זה ההרגשה הכי נפלאה בעולם. אבל תקשיבו משהו, צריכים לדעת שנכנסים לאיזו תקופה, אוקיי? קשה. ושכל בן אדם שני יגיד לכם שזה לא טוב, וזה, וזה, וזה. פשוט תכנסו לשם עם זה. יש סיטואציה שזה באמת כן צריך להגיד טוב? או ש... אני חושבת שכמעט כל דבר שעושים בחיים אפשר למצוא לו פתרון, גם אם עושים פיבוט, גם אם עושים זה. אם מחליטים לעשות והולכים לדרך ועושים את הכל כמו שצריך, אז גם אם הרעיון לא טוב, עושים לו פיבוט. ואם הצוות לא טוב, מחליפים את הצוות. אני לא מאמינה שצריכים להגיד סטופ. אני מאמינה שצריכים לשנות פשוט. לשנות, להתאים, אם באמת מדגדג לך להיות יזם. לא, אני לא מדבר על לא להיות יזם, אני מדבר על נניח, אתה הולך עם רעיון וכזה, זה אומר לא, וזה לא אומר לא, ואני כזה, לא, אני עם הרעיון, אני הולך עם זה על הסוף. יש איזשהו... לא, צריך כן לחשוב, צריך כן לחשוב מה הם אומרים, אבל צריך גם לשמוע את הביקורת וכאילו להשתחל בין הדברים. כי אתה לומד כל כך הרבה ממשקיעים שאומרים לך לא, אתה לומד הרבה יותר ממשקיעים שאומרים לך לא. אתה בא, אתה אומר ככה, אתה אומר ככה, אתה מתחיל להכין את עצמך ו... אני אגיד לך למה איש, הרבה פעמים יש לי כל מיני רעיונות שאני מתחיל להוציא אותן, ואז אחרי שעובר כזה חודש, חודשיים, פתאום כזה, רגע, זה באמת משהו שאני מאמין בו, זה באמת משהו שאני חושב שהולך להצליח, כי הוא פתאום, הביטחון הגדול שיש לי במה שאני הולך לעשות, או חושב שהוא נכון, הוא מתערב. יש לך שותף או שותפה? לא. אז אתה צריך. כי זה המקום ששותפים לחזק אחד את השני. מתי שאתה קצת מתערב, הוא חזק יותר. מתי ש... כאילו, אני חושבת שזה נורא חשוב. זה דרך נורא קשה לעשות אותה לבד. מה אומרת הסטטיסטיקה לגבי הצלחות של סטארט-אפים? באיזה הקשר? בתחום של אינטרנט שלכם, שורת. בוא נגיד... אני אגיד לך, אני מכירה הרבה סטטיסטיקות בעולמות של נשים, אז אני אגיד את מה שאני... אחת לכל, מתוך 10 יזמים, יזמת אחת היא זאת שמגייסת כסף, אבל 2 כאילו מגייסים כסף. זאת אומרת, 1 ל-10 יזמים שיוצאים לגיוס כסף, 2 מגייסים. זה פחות. אבל כאילו, אבל אתה יודע, גיוס זה רק חלק מהדרך, יש כל כך הרבה עוד ללכת. רק התחלה. זה נכון שבעל הרעיון, היזם, יש לו...
לגמרי, לגמרי נכון. זה קורה כל הזמן. אני אגיד עוד משהו, זה מביא אותי, אני לא יודעת באיזה שלבים אתם נמצאים במיזמים, אבל העולם הזה של ולואציה, שתמיד אנשים שואלים אותי, כמה אני שווה, כמה אני שווה, יש מרקט ריסרצ' בודקים כל היום כל מיני סטטיסטיקות וזה. אז אני אומרת, בסוף אתה שווה מה שמוכנים לשלם עליך, כנראה. וזה גם לא כל כך חשוב. כי אני ראיתי יזמים עם ממש ממש מעט אחוזים, שעשו המון כסף, וראיתי יזמים שהחזיקו חזק את האחוזים שלהם, ובסוף לא יצא שום דבר מהסטארט-אפ שלהם. אז אני בעניין שאתה צריך למצוא שותפים טובים, שמוכנים לשים כסף ולהאמין בך. אני דרך אגב לא מאמינה שיזמים צריכים לעבוד הרבה זמן בחינם. אני חושבת שזה לא בריא לעבוד בחינם. עשיתי את זה המון שנים. אני חושבת שזה בסופו של דבר מתסכל. ואתה צריך למצוא שותף שמאמין בך וששם את הכסף ושלא כל החיים שלך נמצאים בסכנה מטורפת כזאת. כן. יזם רוצה לעשות יזמות כלשהו. לאו דווקא יזמות של המצאה. לא משהו חדש, יש מאין, אלא נגיד איזשהו תחום שקיים כבר בשוק. איך הוא יכול לבדוק אותו יזם עכשיו רוצה להתחיל? אולי השוק כבר אבוי, אולי... איך הוא יכול לבדוק את השוקים? איך הוא יכול לבדוק, למשל, אם היו חברות באתר שעשו תוכנית עסקית, ומה התוכנית הזאת אמרה לגבי תכנויות? אוקיי, זו שאלה מעולה. זה המון ריגול תעשייתי בתחומים מסוימים. אני למשל הייתי בתחום של הגרמר, ולא היו המון חברות שעשו גרמר, מעניין למה, אבל לא היו המון חברות כאלה. ולקח לי המון זמן עד שמצאתי חברות כאלה. אבל חברים שלי שהיו בתחומים שכל מיני אפליקציות הרבה יותר סקסיות, אפליקציות דיאטה, אפליקציות זה וזה וזה, אז הם מצאו כל מיני מתחרים שלהם. הם חיפשו באינטרנט מתחרים, הם פנו למתחרים ושאלו אותם ונפגשו איתם והקשיבו להם. אני חושב שזה המון כזה עניין של ריגול תעשייתי, אבל זה אינפורמציה שאפשר למצוא אותה. יאללה, עוד שאלה אחת? כן. אם זה קשור בתחום מסוים, אוקיי, אני לא בא עם הראש הטכנולוגי, אני בא עם הראש היזמי, עם הראש משהו אחר. השאלה, האם יש לזה מקום? זאת אומרת, אני... אם חייבים שותף טכנולוגי? זה מה שאתה שואל, אם חייבים שותף טכנולוגי? שאלה מעולה, כדי לגייס כסף בדרך כלל צריכים שותף טכנולוגי. כי משקיעים אוהבים שיש, אלא אם כן, זה באמת עסק, לא סטארט-אפ, אלא איזשהו משהו שהוא עסק, אבל בעולם של הסטארט-אפים, בדרך כלל צריכים שותפים טכנולוגיים. שותף טכנולוגי זה לא משהו שאתה חייב... מישהו שהוא בא עם משקפיים והמשקיע חושב שהוא חכם. לא, סתם. לא. לא, באמת, אתה נכנס לאיזשהו תחום, תחום האינטרנט, המובייל, זה... המשקיע רוצה להרגיש שהוא משקיע במשהו שהוא חדשני, לא במשהו שהוא רעיון, הוא רוצה להשקיע במשהו, ב-IP, ואתה גם בדרך כלל בא אליו עם סיפור ש... כן. שיש משהו, שיש פרוטוטייפ, שיש משהו... או במישהו שיוכל לבנות את הפרוטוטייפ הזה. מאוד קשה לבוא ולהגיד, אני, יש לי את הרעיון, ואני אמצא מישהו במשכורת שיעשה את זה, זה אפשר לעשות את זה, אבל זה יותר קשה טיפה. עדיף תבואו שניים. אחד הוא האקסקיושנר, ואחד הוא הביזנס הרעיוני. לגיוס כסף, בעיניי זה עדיף. בכלל עדיף לבוא שניים. בהנחה שיש שני טכנולוגים, עדיף שאחד להציג את עצמו כי... לא, למה? זה בסדר. הכי גרוע זה אנשים טכנולוגיים שמציגים את עצמם כביזנס. המשקיע יכול להילחץ, זה מה שאני ראיתי. הוא אומר שנייה, הוא חושב שהוא פה ביזנס, ובעצם הוא לא מבין כלום. עדיף לבוא, אם אתם שניים טכנולוגיים, תגידו שאתם שניים טכנולוגיים. את למדת משפטים, ואת בעצם פתחת סטארט-אפ בעולם בתחום שהוא לא קשור למשפטים. לא קשור למשפטים בכלל, ואני לא עוסקת בכלל במשפטים, ועד כדי כך שאין לי אפילו חותמת שלו. אז איך עשית את זה? לא צריך המון ידע כדי להגיע לדבר הזה? לא, מה, לפתוח סטארט-אפים? כן, בנושא שאת לא מכירה, לא למדת אותו אף פעם. לא. לא צריך שום ידע להקים סטארט-אפ, חד משמעית. לא? כל מה שאתה עושה בסטארט-אפ זה אתה לומד as you go, בסדר?
אתה בא עם איזשהו רעיון, יש היום המון תוכניות, אתם ממש ברי מזל שאתם באים לשמוע משהו במקום כזה. באמת ברי מזל, החבר'ה. כל מיני תוכניות, מיצים למיניהם, אתה נכנס לכל מיני מיצים, אתה לומד. אני לא חושבת שצריך ללמוד את זה, זה לא משהו שצריך ללמוד אותו, באמת. את יכולה ממש לפרט, טיפה לפרט. כן, איך מתחילים? כן, מה עשית? חשבת על איזה רעיון ואז... מה בדיוק עשית? אוקיי, אז אני נסעתי ללמוד תואר שני בניו יורק, במשפטים, וכל החברים שלי למדו במשרדי, עבדו במשרדי עורכי דין, וכולם היו עושים טעויות גרמר, וחשבתי שאיזה מגניב יהיה תוכנה שמתקנת למשפטנים את הגרמר. ואז אמרתי, זה מגניב, זה יכול להיות גם לרופאים, אז זה יכול להיות גם למהנדסים, כי אתה בעצם כותב כל הזמן כל מיני דברים. ואז שאלתי את לירן, שהוא האיש הטכנולוגי שלי, השותף הטכנולוגי שלי, שעוד לא היינו נשואים, אז הוא כנראה מאוד רצה להרשים אותי. ושאלתי אותו אם הוא חושב... מה? הוא חבר שהכר באוניברסיטה? הוא חבר שהכרתי באוניברסיטה, ושעבד אחר כך באיזשהו סטארט-אפ, ושאלתי אותו אם הוא חושב שזה יהיה מורכב לעשות תוכנה כזאת, שבעצם מבוססת על חוכמת ההמונים, ויכולה לתקן גרמר על בסיס, נגיד... חוזים שאנשים, שעורכי דין כמוך כותבים. ואז הוא נורא ניסה להרשים אותי, וכנראה הוא לא שמע את השאלה טוב, ואמר, כן, לא נראה לי שזה תהיה בעיה לעשות את זה. שזה משפט שאני זוכרת לו עד היום, כי לקחנו בערך 10 שנים ו$30 מיליון, להאמין שהמשפט הזה היה שטות גמורה. ואז הקמנו את החברה. מה זה אומר שהקמנו את החברה? זה שבנינו איזשהו פרוטוטייפ, אני בניתי מצגת בפאורפוינט, אני, בגלל שהייתי משפטנית, אז אמרתי שביזנס פלן אני לא יכולה לכתוב לבד, אז הלכתי ל-EY והוצאתי שם את הכסף הכי, כאילו, הכי יקר שלי, שלא היה לי הרבה כסף. והיום בדיעבד אני חושבת שזה היה שטות מוחלטת. לא בגלל שזה הם נהדרים והכל בסדר. פשוט, אני חושבת שביזנס פלן רק אתה לבד יכול לכתוב, כי אתה מבין מה אתה רוצה שיקרה שם. ואז התחלתי ללכת, חזרתי לצורך זה לארץ, כי ידעתי שפה יש environment יותר טוב של סטארט-אפים, והתחלתי ללכת לכנסים ולפגוש כל מיני אנשים שאמרו לי שההוא משקיע במשהו וההוא משקיע במשהו, והתחלתי ללכת אחרי האנשים בכנסים ולהראות להם את, את הדבר הזה. וככה לאט לאט, והלכתי לעורכי דין ורואי חשבון, שהם דרך אגב הכי מקושרים עם כל מיני משקיעים, אמרתי להם, זה הרעיון שלי, בואו תביאו לי משקיעים, וכל מיני עורכי דין שהם חושבים איך הם הולכים להיות עורכי דין שלך אחר כך, אז הם מקושרים עם כל מיני משקיעים, אז הם פתאום מביאים לך משקיעים. מתחת לאדמה, כל מיני אנשים אנג'לים שבחיים לא שמעת עליהם, לא אלה שאתה פותח את הדמרקר ורואה את התמונה שלהם כזה בענק. בהתחלה היותר קטנים, שמחפשים את ההזדמנויות. אז התחלתי לרדוף אחריהם, וככה גייסתי כסף, ואת לא יודעת, התקדמתי. היום זה עובד, אבל לקח לי הרבה זמן, וגם שהראיתי את זה בנסדק, בסדר? אז היו תקופות שהייתי מראה את זה כאילו הייתי מראה את זה בסרטון ולא לא בלייב, כדי שלא מישהו יגיד לי, שנייה, זה לא תפס את ה-A, זה לא תפס את ה-N, זה לא תפס את זה. לקח לזה המון זמן לעבוד. ובחברה השנייה שלי גם לקח לזה המון זמן לעבוד, ואין שום דבר שמתחילים אותו והוא בבת אחת קורה, ולא כולם עפים עליך, ולא מייקרוסופט מתקשרים אליך, זה לא קורה, באמת, זה ספר של... אני לא צריכה לרשום פטנט קודם? שאלה טובה על פטנט. משקיעים אוהבים לשמוע שאתה הולך לרשום פטנט. משקיעים, אנחנו הוצאנו המון כסף על פטנטים, אני חושבת שאתה לא חייב לרשום פטנט ממש בהתחלה. אבל עצם זה שאת מעבירה לכמה אנשים. אם קולטים את הרעיון שלך, יכול להיות שהם יעלו על זה לפנייך. ואם אתה רושם פטנט, במיוחד בתחום התוכנה, אתה חושב שאם, אני שואלת אותך, יש לך רעיון ורשמת על זה פטנט פרוביז'נל, איזה עורך דין לקח לך פה ברמת החייל $15,000, העיקרים של חייך שהוצאת אותם עכשיו מהכיס, ואמר לך שזה מה שהולך לקרות והולך להיות לך פטנט. אם גוגל יחליטו לעקוף את הפטנט הזה, באמת אני אומרת לך, יש להם בעיה, בעיה משפטית, הם לא יכולים לשכם. ברגע שאני רשום ראשון, נגמר. אז אני אומרת שבתחום התוכנה, אני לא מדברת על תחומים שאני לא מבינה בהם, בתחום התוכנה ובאינטרנט אפשר לעקוף כמעט כל פטנט מכל הכיוונים, וגם כל עורך דין יכול לרשום כל פטנט שהוא רוצה,
ראיתי גם פטנטים מורכבים ביותר שלא יצא מהם. לא, אבל מי שרוצה פטנט שלא יהיה. איך היום המצב של ההשקעות? זה לא כמו שהיה פעם. פעם היה קל יותר. תשמע, פעם היינו הולכים ברחוב וכל מיני דודות שלי וזה שהיו פוגשות אותי, אז היו אומרות לי, איך הולך בהייטק? שמעתי שלא כל כך טוב בהייטק. וזה משפט כזה שאני לא כל כך טוב, מה זה? זה או שלך טוב או שלך טוב, זה לא משהו כללי כזה של ההייטק. נכון, יש מצב השקעות ויש שוק ויש אור, לאן הרוח נושבת ואקלים של השקעות וכל מיני דברים כאלה. אבל בתכלס גם היום מיזמים טובים מקבלים כסף וצריכים לבוא נחושים לזה וצריך לבוא בטוחים לזה ואין מיזם טוב. טוב זה אני אומרת שהצוות הוא טוב, אוקיי? אני אומרת, אין מיזם טוב שהצוות הוא טוב, שבסוף, אחרי שהוא מתגלגל כמה חודשים מכל מיני מדרגות, לא מגייס כסף. המיזמים הטובים, האנשים הטובים, מגייסים כסף. אז בנימה ממש אופטימית זו, ממש שמחתי להיות פה, כיף לי שאתם תמיד מזמינים אותי. אני בפייסבוק הילה ברנר עם שני N, ושני אל, אני ביזמיות למי שפה רלוונטי לה, להירשם, ואשמח לענות על כל שאלה, ותודה רבה.